כולם, נועם. בוקר טוב לכולם. קודם כל באיזושהי נימה אישית, אני בשבועות האחרונים מגדירה מחדש מה זה מושג ההתרגשות. אני יכולה לומר לכם שזה איזושהי מסכת של פרידות כל כך מרגשות, וכל אחת יותר מרגשת מהאחר. אני לא ציפיתי לראות את העולם הזה כל כך מלא. אני חשבתי שאנחנו ניפגש באיזשהו חדר כזה באופן מאוד אינטימי, ולכן אין אפילו אקסטיוז, אני רוצה לחשוב שאתם פה בגלל איזה אומן, כן? עשינו לפני שבועיים ערב פרידה בבאר שבע, והעולם היה מלא מפה לפה, ואמרתי, התחושה שלי זה שזה לא רק בגלל ישראל קטורזה. אז פה אין ישראל קטורזה, ועדיין יש אנשים באולם, ואני באמת אסירה תודה על התודה שאתם מביעים כלפיי. והדבר האחר שאני רוצה לומר זה שאני גם מתחילה להבין למה חכמינו אמרו שאומרים מחצית שבחו של אדם בפניו, אז ההסבר הזה הוא כאילו שלא יגבה לגבור וכך הלאה. אני אומרת לכם שהוא לא יקבל התקפת לב או משהו כזה, כי יש לו גבול לזה, ואני כל כך לא רגילה. הרבה יותר קל לי עם ביקורת מאשר עם שבחים. אז באמת קטונתי, ותודה מקרב לב. כל מה שעשיתי, אני אומרת, עשיתי לעצמי, כי זה נתן לי כל כך הרבה נחת רוח, קורת רוח, גאווה, הנאה. לא מעט משום שהכל מבחירה. אני באתי לנגב לפני 43 שנים מבחירה, הייתי אומרת, טוטלית, ובניגוד הצעות וגם מחשבות של למה דווקא בדרום, ואני חושבת שאחד הדברים המרכזיים הייתה העובדה שאני גדלתי בחזונו של דוד בן גוריון, אמא שלי הייתה בן גוריוניסטית מושבעת, ובבית ממש גדלנו על הברכיים של הציטטות האלה והאחרות של בן גוריון. גם אם לא עשיתי את זה באופן מודע, אני חושבת שאיפשהו זה היה קיים כל הזמן. כמובן, רציתי לבוא לנגב, רציתי להשפיע על שירותי הבריאות בנגב, נמשכתי מאוד לבית ספר לרפואה החדש, השונה, תכלית השינוי, בית ספר לרפואה שבו אני למדתי בירושלים, באוניברסיטה העברית, וכמובן האוניברסיטה הצעירה, שלא לדבר לאוכלוסייה הבדואית, שכגנטיקאית אני נמשכתי אליה ממש בחבלי קסם, גם בגלל כמובן, המחלות הגנטיות, אבל בעיקר בגלל המסורת והתרבות הזאת שחשבתי שהייתי מאוד מאוד רוצה להבין וללמוד. אוניברסיטת בן גוריון הייתה חשובה ויקרה לי מיום שהגעתי אליה. הייתי מעורבת בה בעצם מהיום הראשון. עדיין הייתי סטאג'רית בבית החולים סורוקה, כאשר כבר היה לי מינוי באוניברסיטה, כבר כיהנתי בוועדות כאלה ואחרות, ובאמת עברתי את כל המערכת האקדמית באוניברסיטה, כולל תפקיד הדיקן. לא באתי באופן אוטומטי לתפקיד הנשיאות, דווקא לתפקיד הזה לא חמדתי אף פעם. רציתי לחזור אל מאחורי הצאן, לקליניקה ולמחקר, אבל חשבתי שאני, לפני 13 שנה, שמאוד מאוד חשוב לי מי יהיה נשיא האוניברסיטה, ושאני חושבת שאני יכולה לעשות את התפקיד הזה משום שהנגב בוער בעצמותיי, משום שאני חושבת באמת ובתמים, וכל מילה שיוצאת מפי בקשר לנגב יוצאת מהמקום הכי אותנטי שיכול להיות, כי את השיר הזה יודעים להשאיר הרבה אנשים, אבל את התחושה המאוד מאוד אישית, מאוד בסיסית, מאוד עמוקה, שזה המקום שבו אנחנו נבחן, אני חשה כמעט כל יום. וכאשר מדברים על הנגב, כאשר מדברים על המקום שלו בהוויה שלנו, אני חושבת שהמקום הזה, שדה בוקר, בין ים דובר הקיבוץ, בין ים דובר המדרשה, ובעיקר, כמובן, קרוב אליי, המכונים לחפר המדבר, אני חושבת שזו ההתגלמות של החשיבות של הנגב במדינת ישראל. והלוואי שכמוני היו עוד כמה וכמה אנשים מחוץ לאזור שלנו שהיו חושבים כך. עדיין,
ואחד הסבות המאוד מאוד שמורים מדינת ישראל, והיו לי לא פעם ולא פעמיים אנשים חברים, שהגיעו לכאן בדרך כזו או אחרת, בדרך כלל זה היה בדרך לאילת, ובזמן האחרון בדרך לבראשית, כן, שאמרו אולי לעצור כאן בדרך בסדרת קל. ופתאום גילו את הדבר הנפלא הזה שנקרא מכונים לחקר המדבר, ודברים שנעשים כאן בכל המחקר הזה. תראו, הביטוי רחוק מן העין, רחוק מן הלב, הוא מאוד אנושי, הוא מאוד אנושי. וכמעט ברור במובן מאליו של נשיא אוניברסיטה, מה שיש במקום הקרוב לו, עולה על סדר היום באופן הרבה יותר טבעי וגם באופן הרבה יותר תחוף. ולי היה חשוב מאוד שגם מה שרחוק מעין, אבל מאוד מאוד קרוב ללב, יקבל את ההתייחסות הנכונה. בין אם המדובר בהרחבת המגורים לסטודנטים ברחבי העולם, היה לי ברור שבלי זה אי אפשר בכלל לחשוב על פיתוח המקור. בין אם מעבר המכון או המרכז לחקר האנרגיה, המרכז הלאומי לחקר האנרגיה הסולארית, שבזמנו אני צריכה לספר לכם איפה היה, איפה הוא שכן כבוד, ואז כל הדברים האחרים, המרכז הסטודנטי, היפוי הקמפוס באמצעות עבודות אומנות, וכמובן הדבר האחרון, הבניין של המכון, מכון ניהול לחקר ישראל והציונות. כל הדברים האלה, אף אחד מהם לא היה מובן מאליו, בגלל העובדה שרחוק מן העין, רחוק מן הלב. בוודאי, ולכן אני אומרת, אחד הדברים שאני מעבירה לנושא הבא, זה העובדה שיש לנו כאן קמפוס, שהוא לא עוד איזה extension, עוד איזה איחור של האוניברסיטה ואי שם. זה אחד הדברים, אחד העמודים, אחד הפילה החשובים ביותר של האוניברסיטה במדינת הנגב. ולא רק משום שאנחנו יכולים להשתמש בסיפור המופלא הזה, על מנת לגייס כספים, ועדיין הסיפור הזה עובד. הוא עובד לא תמיד בגלל בן גוריון, אלא הוא עובד בגלל שהמשמעות של מה שעושים כאן היא משמעות גלובלית, היא משמעות בינלאומית. וזה מדבר לכולם, זה מדבר בעיקר לדור הצעיר, נושא של סביבה, נושא של מים, נושא של אנרגיה סולארית. זה מה שנקרא סלינג טיקט, אבל לא רק בגלל זה, אלא בגלל שהמקום הזה חשוב לנגב וחשוב למדינת ישראל. באוניברסיטת בן גוריון, מבלי להיות מנוע כל כך כל כך מרכזי ואיכותי לפיתוח הנגב, בעיניי לפחות, אין לה זכות קיום. את האוניברסיטה הזאת, ואת זה שמעתי בשבוע ממני לא מעט אנשים, תעבירו אותה 50 קילומטר צפונה, היא תהיה אולי מכללה גדולה, אולי אוניברסיטה קטנה, היא לא תהיה מה שהיא אמורה להיות. וזה אחד ממנועי הצמיחה החשובים ביותר של הנגב. ובתוך העשייה האוניברסיטאית, אנחנו מדברים על פארק ההייטק שבונים, על ההרחבה של הקמפוס הצפוני, אבל המכונים לחקר המדבר זו הליבה. זו הליבה של מה שאוניברסיטת בן גוריון אמורה לעשות כאן בנגב. שנים שחשבתי שהמקום הזה הוא מקום ייחודי מאוד, שלא כל הפוטנציאל שלו ממוצה. וכשאני מדברת פוטנציאל, אני אומרת עדיין על האפשרות לחבר את החיבורים של מה שנמצא כאן על, בתוך מתחם סגור, ואני אומרת שתי מילים על המתחם הסגור הזה, היכולות של שיתופי הפעולה, היכולות הסינרגיות בין התחומים השונים עדיין לא הגיעו לביטוי ולמיצוי, ואני מאוד מאוד שמחה שזה אחד הדברים שנועם שם לעצמו כנושא מאוד מאוד מרכזי, משום שאני חושבת שהייחודיות במקום הזה, יש לא מעט מקומות שחוקרים מים, יש לא מעט מקומות שחוקרים אנרגיה סולארית, ואפילו חקלאות או טכנולוגיה חקלאית באזורים צריכים. אבל אין הרבה מקומות בעולם שבהם הדבר הזה נעשה במקום גיאוגרפי אחד, קרוב, שבאמת יכול למצות פוטנציאל עצום של חיבורים ושיתופי פעולה. אני מאמינה שאם הדבר הזה יקרה כאן, במכונים לחקר המדבר,
אנחנו נוכל להיות קפיצת מדרגה ענקית במה שהמקום הזה כבר עושה נכון להיום. זה גם המקום, אחד המקומות היחידים באוניברסיטה שיש בו בינלאומיות. בינלאומיות לפני שידעו לדבר, לומר את המילה, ובוודאי הרבה מאוד שנים לפני שהמועצה להשכלה גבוהה ובתת החליטו שזה אחד המנדטים של האקדמיה בישראל. בספר אלברט קאץ, מאז ומעולם, הביא תלמידים מכל רחבי העולם, ובעיקר מאותם מקומות שאליהם אנחנו רוצים להעביר את את שמעה של מדינת ישראל ואת היכולות שלה להתמודד עם בעיות מקומיות קשות, כמו באזורים מהסוג שלנו. יש לנו רק שתי תוכניות אמיתיות בינלאומיות. אחת, בית הספר לרפואה, בית הספר לרפואה בינלאומית, שאגב, יש פה סטודנטים בעיקר במקום מסוים, בעיקר מספון אמריקה, שכולם מעוניינים מאוד לעבוד בעולם, מתפתחות בעולם הגלובלי, אבל עדיין מקומם או המקום שמגיעים אליו הוא מאוד ספציפי. זה המקום היחידי בעצם. מלבד תלמידי מחקר ברחבי העולם שנמצאים בקמפוס מרקוס, זה המקום היחידי שבו יש בינלאומיות אמיתית. זאת אומרת שסטודנטים ישראל בינלאומיים יושבים ביחד, חוגגים ביחד, חגים בינלאומיים. ואני חושבת שזה עוד מודל אחד בלתי רגיל שלא קיים במדינת ישראל. אני מחוברת למקום הזה, גם אם לא הייתי פוליטי מאוד קרובות, מחוברת אליו אידיאולוגית, מחוברת אליו אישית, רגשית, מאוד מאוד. כל הזכרה לדוד בן גוריון, ביום בן גוריון, היא בעיניי חוויה בפני עצמה. חוויה כיוון שאני אומרת, אני מקווה שהיום הזה, כיוון שהוא בחור, יישמר לנצח, כי הוא הביא אותנו ליום אחד בשנה לחשוב על אותם ערכים של האיש הגדול הזה, שאנחנו את חלקם מגשימים פה הלכה למעשה כל יום בפולה. לא יכול לחשוב על שעה יותר מדהים מזה, אבל זה פעם בשנה איזשהו מקום של קונצנזוס. אין קונצנזוס במדינה שלנו, אלא מתי יהיה, אם בכלל יהיה. אבל לפחות סביב בן גוריון, אפילו אנשים שהם אינם מחוברים למשנתו, מתחברים לרגע קאט לערכים הללו. ביום בן גוריון אנחנו מעניקים תואר כבוד של אוניברסיטת בן גוריון שנים רבות. לא פעם ולא פעמיים קיבלתי ביקורת אחד על זה, שהפכנו אותו ליום שבו מקבלים ישראלים, ולכן באיזשהו אופן שימנחנו אותו, הפכנו אותו ליום פחות חשוב מבחינת תארים מאשר היום שבו נחתים תארים במסגרת חבר הנאמנים. ואני אומרת, זה לא נכון ואסור שיהיה כך. ביום בן גוריון, אוניברסיטת בן גוריון צריכה לחלק תארים בעיקר לישראלים, בעיקר לישראלים, ובעיקר כאלה שיש להם חלק וקשר לרוח בן גוריון ולערכיו. אני לצערי יודעת שאנשים מסוימים סבלו בעון עד השנה הזו, וכנראה העניין הזה קצת השתנה. אבל לפחות אמרתי, אם אתם משנים את תשנו עדיין ברוח הזאת, כי יום בן גוריון יום מאוד מאוד מיוחד, ואני חושבת שיש לא מעט ישראלים שמגיע להם הוקרה והכרה בדיוק ביום הזה. נאמרו המון דברים כאן בשבחי, אני רוצה לומר לכם שכל מה שעשיתי, לא עשיתי לבד, אבל אחד, אלמלא באמת קבוצה יוצאת מן הכלל של שותפים בין קמפוס מרקוס, וכאן בקמפוס הזה, לא חושבת שמקצת הדברים יכולים היו להתקיים. העבודה היא גדולה, ואני תמיד אוהבת לצטט את דבריו של בן גוריון שאמר שחזונות בלתי ממומשים, אבל אני אולי לא מצטט את זה כמו שצריך כמובן, אבל חזונות בלתי ממומשים הם חזונות שווא. כי אנחנו כולנו אנשי חזון, כל אחד יכול לפרוס חזון בין אם בעל פה או בכתב. החוכמה היא לממש את החזון, והמימוש של החזון הוא הדבר הכי הכי קשה שאפשר לחשוב עליו. ומימוש של חזון אי אפשר לעשות לבד. חייבים לעשות עם אנשים, חייבים לעשות עם שותפים.
ושותפים כאלה היו לכל אורך הדרך. אני באמת, הייתה לי זכות גדולה מאוד, גם בבאר שבע וגם כאן בשדה בוקר, ולכולם אני רוצה להוקיר תודה גדולה מאוד. באמת, לא רוצה לומר שמות, כי אני בוודאי, בוודאי אחמיץ לא מעט מהם. אבל לכולכם תודה מקרב לב על, קודם כל, עץ המודע שאתם כאן. זה לא מובן בכלל מאליו. יש פה קבוצה של אנשים באמת יוצאי דופן. אז קודם כל, על עצם העובדה שאתם יושבים כאן. באמת על העובדה שאתם כל כך מחויבים ומחוברים, והעובדה שאתם נמצאים כאן אומר שאתם רוצים לכבד אותי, אני מתארת לעצמי, אבל גם את מה שאני מייצגת. תודה מקרב לב. ובכל זאת, תודה מיוחדת אני רוצה להודות לערן, כי גם זה לא ממש מובן מאליו. את הסיפור שסיפרת אני כמובן לא זוכרת, כי עכשיו בזמן האחרון באים אליי עם כל מיני סיפורים מהעבר, ואני לא זוכרת אף אחד מהם. וכן, קודם כל, שמוליק ריפמן היה באמת חבר קרוב, במובן שאני לא הייתי כל סוף שבוע ברביבים, אבל כשהייתי והייתי איתו, זאת אומרת, הייתה חוויה בפני עצמה. אנחנו נסענו ביחד בווייטנאם, מתוך איזושהי כוונה מקצועית, כן, בסופו של יום, באמת, היה לי זכות להיות איתו מספר ימים ולהכיר את הבן אדם בקרוב. וחשבתי בלבי, מי עומד, מי יכול להחליף, אני לא רוצה להיכנס למשל לנעליים הגדולות, כי עם זה, כפי שאתם יודעים, אני מאוד לא אוהבת, כל אחד צריך להלך בנעליו. אמרתי, מי הכי טוב? אני, היה לי ברור, אבל חשבתי האם זה יקרה, ואני כל כך שמחתי כשזה קרה אליו, כי אני לא הייתי חושבת על מישהו אחר שיכול היה כל כך להתאים ללכת בדרכיו של, של שמוליק, ובעצם עושה את זה גם בדרכו שלו. אתה עושה את זה באופן יוצא מן הכלל, ואני רוצה להודות לך, אתה יודע, בשם עם ישראל, אבל אני מודה בשם האוניברסיטה, בעיקר על החיבור לאחרונה בנושא של הקמת הבניין החדש, ואני יודעת שהבניין הזה יהיה בניין גם איקוני וגם יהיה, אני חושבת, אתר של סוג של עלייה לרגל, מסוג אחר אולי, אבל יהיה ספק, ולך יש לזה חלק ענק. תודה, תודה רבה. אני רוצה לומר מילה אחת על הקמפוס הסגור, על הגדר. תדעו לכם שאני התלבטתי התלבטות מאוד מאוד קשה, כי אני יודעת שהמכונים לחקר המדבר הם חלק מה, אנחנו קוראים לזה היום, ככה במילים יפות, מהאקוסיסטם. אי אפשר להפעיל אותו. ועדיין נאלצנו, באמת היה סוג של אילוץ, ותדעו לכם שההחלטה לא הייתה בין רגע, לא אוברנייט אפילו. ובסופו של דבר, אם כן, אם ככה. אני רוצה להאמין שהגדר הזה, הזו במובן מסוים, ורבי, תהיה גם גדר וירטואלית. ישנה גדר כי יש נכונות כזו אחרת, יש הרבה פתחים, יש הרבה כניסות, ואני מאמינה שהקשר של המכונים לסביבה, בוודאי למורשת, אבל לכל היישוב המדהים הזה שנמצא כאן, ימשיך להיות קיים, למרות שפה ושם אנחנו צריכים לשמור על הטריטוריה. רק שתדעו באמת שזו לא הייתה החלטה שנלקחה בקלות, ובאמת אנחנו ישבנו על המדוכה במשך מספר רב של חודשים. מילה על העתיד, אין לי מושג. אני רוצה לומר לכם שבאמת פנו אליי לכמה וכמה מפלגות, אפילו לא בזמן האחרון, עוד לפני כן, ומפלגות כאלה שאין להן פריימריז, ושיוכלו להם להבטיח לי מקום, לא צריך לעשות כלום, רק תגידי, מקום בלי פריימריז, מה תרצי להיות, אנחנו צריכים שר מקצועי, שר חינוך, שר בריאות, ואני אמרתי, שר הוא שר, ושר הוא פוליטי, ולא יעזור שום דבר. המילה המקצועי היא מילה בעלמה, כי להיות שר מדינת ישראל זה להיות אדם פוליטי, ואני לא אדם פוליטי, אני לא יכולה, אני יודעת לצאת מהקומפורט זון שלי, אבל למען מטרות, במקום שבו אני יודעת שאני יכולה לעשות דברים. ולכן ההחלטה לא ללכת לפוליטיקה היא החלטה מאוד נחושה, היא לא אחת שניתנת לשינוי בגלל איזו הצעה יוצאת דופן.
ולא שאני לא חושבת שצריכים להגיע לפוליטיקה אנשים ראויים וטובים, וזה עולם מיוחד, זה עולם שבו אתה צריך להבין אם אתה מתאים לו או לא. אני מאוד מקווה למצוא את מקומי במקום שבו אני אמשיך אוכל להמשיך לתרום. לתרום מהניסיון, לתרום מהידע, יש לי גם ידע באקדמיה, יש לי עדיין קצת ידע ברפואה, לא hands on, אל תסמכו עליי עם ילדים שלכם, אבל ברמה של... של קבלת החלטות ושינויים לאומיים, אני בוודאי אמשיך להיות מחוברת. ועדיין, אוניברסיטת בן גוריון תהיה בתוך ליבי. אין לי שום כוונה להמשיך להיות מעורבת ממש בתוך האוניברסיטה. אני חושבת שהנשיא החדש, שאגב את השיר, יודע על השיר מצוין, באמת באמת, הוא מחובר, לפחות אינטלקטואלית, מחובר מאוד לחשיבות של הנגב, לעשייה בנגב, לחשיבות של האוניברסיטה בנגב, לחשיבות של המקום הזה בנגב. כמובן, נצטרך לעשות אדפטציה גדולה מאוד, כי לבוא מתל אביב לנגב זה לא פשוט, תאמינו לי, זה לא פשוט. אני מאמינה שבכוחו לעשות את זה, ואני מאמינה שברצונו לעשות את זה. תנו לו רק את הזמן, תנו לו את מספר ימי החסד, אני חושבת שהוא יהיה נשיא ממש יוצא מן הכלל. אבל אני החלטתי שהוא צריך לקבל את כל הבמה. את כל הבמה גם באוניברסיטה וגם בעיר באר שבע, ואני עוברת מבאר שבע לאזור המרכז. לא כי אני רוצה לגור במרכז, באמת שלא. מישהו שאל אותי, את חוזרת לשפלה, אמרתי, אני אף פעם לא הייתי בשפלה. אני התחלתי את הקריירה שלי בזיכרון יעקב, שם נולדתי וגדלתי, ואחר כך ירושלים, ואז 43 שנה, שבאמת רוב החיים שלי, אני כאן בנגב. אבל אני הולכת גם מהעיר וגם מהאוניברסיטה על מנת להשאיר לנשיא האוניברסיטה שהוא לא רק נשיא אוניברסיטה, אלא פיגורה מאוד מאוד מרכזית בעיר באר שבע ובדרום, להשאיר לו את כל מרחב המחיה, כמובן תוך נכונות גדולה מאוד לעזור ולסייע. אז אני רוצה לסיים ולומר שוב תודה מעומק הלב, ואני מקבלת את ההזמנה. אני אומרת לך, נועם, כבר הדרך לשדה בוקר, המרגישה עושה לי משהו, וכשאני מגיעה לכאן, יש לי מין תחושה שאין לי בשום מקום אחר. שאין לי תחושה מופנית שאין לי בשום מקום אחר. אז לבוא לפה, בלי כל ה... ורק ככה, רק מסבבה. אני אעשה את זה, בפירוש אני אעשה את זה. ותודה רבה לכולכם, באמת, על זה שהגעתם היום ועל כל מי שאתם. תודה רבה.